פוליו? רגע, עשינו או לא עשינו? הוא קיבל את החיסון בכיתה ב' או לא קיבל? היא לא גדולה מדי? אני חייבת לבדוק. שלום, איך אני יכול לדעת בבקשה אם הילד שלי חוסן לפוליו? טוב שהתקשרת, אבישי. אני רואה שיואב אכן צריך להשלים את חיסוני הפוליו. כן, פוליו. זוכרים? אז הפוליו הותר בזמן האחרון בכמה ערים ברחבי הארץ, ואף היה מקרה של שיתוק ילדים. חשוב לדעת, מאות אלפי ילדים עד גיל 17, שרובם נולדו בין 2005 ל-2013, לא קיבלו את כל מנות החיסון לפוליו. הם נדרשים להשלים את החיסון בטיפות. חיסון הפוליו מוכר ובטוח, והוא ניתן כבר שנים רבות. אם אתם לא בטוחים אם ילדיכם חוסן, התקשרו לברר. רק שתי טיפות, ולא נותנים לפוליו לחזור.